אף אחד. אני. אבא, מי ישחק איתי? הנה, את מתחבא לעצמך. אבא, מה? מי ישחק איתי? אף אחד. אבל איתי מי ישחק איתי? רוצה לשחק איתי? לא, שלא. אני אראה לך בחירות, תראה. אבל מישהו שהוא בגיל שלי. מי בגיל שלי פה? וואי, את רוצה? אבא, מי בגיל שלי? שנייה. שנייה רגע, אני כבר אתפנה אליי. שנייה. אבא, מי בגיל שלי? אני בגיל שלך. אתה אבא שלי